יש לך שיר שלא יוצא לך מהראש? שיר תרגדים? בתרגדים? תהיה צור ותגיד, אני צונן. לא, לא, יש לי, אני, יש לי קטעם קצת שונה, אני אוהב את קט סטיבנס. יש לו שיר שנקרא Father and Son, שאני שר אותו הרבה, הוא קצת מרגיע אותי. אני בא לספר לכם מה הולך להיות בתרחת הנוכחית ולהסביר לכם שזה התרגיל שלנו. נחזור לפה, נהיה שבעי רצון, מצולפים מהמזג אוויר ומההליכות, מחויכים, ונצא לחמישי, שבת הביתה. שיהיה בהצלחה לכולם. מה הדבר שהכי קשה לך בתרחת ואיך אתה מתמודד עם הקושי? קודם כל ההליכות הקשות. כמובן ההליכות הארוכות, שאתה הולך וכל כך הרבה מחשבות עוברות לך בראש. וכמובן כל התנאים וכל החוסר ודאות הזה שכל פעם יושב לך בראש, אתה לא יודע מה הדבר הבא שיקרה. למרות כל הקושי יש לך רגעים שלא תמצא אותם בשום מקום אחר בעולם. רגעים שאתה מעריך ואתה מוכיר תודה על כל מה שיש לך. כשאתה מסתכל אחורה, אתה מסתכל על דברים שעברת ואומר, וואלה, התמודדתי עם דברים שלא הרבה אנשים בעולם מסוגלים להתמודד איתם. אתה הופך להיות בן אדם חזק יותר, מחושל יותר, שיכול להתמודד עם כל כך הרבה דברים. וגם רוכש המון המון חברים בדרך שאין חברים כאלה בעולם. ואיך אני מתגבר עליו? זה פשוט מחייך וממשיך ללכת, אין מה לעשות. מה זה מבחינתך להיות לוחם? אתה צריך להיות חדור מטרה. לדעת לא לוותר. זה בן אדם שהוא נחוש. הוא יודע מה הוא רוצה. זה לדעת להיות חבר ברגעים הקשים ביותר, ולדעת שלא משנה כמה אתה חזק, כמה אתה, מה היתרונות שלך, תמיד אתה צריך את החברים שלך לצדך, ובלעדיהם אתה לא שווה יותר מדי. כמה שמחת כשקיבלת את הכומתה האדומה? איך ההרגשה? וואי, זה דמעות בעיניים, דמעות של שמחה. כשאתה מקבל את הכומתה האדומה סוף סוף אחרי מסע של 50 קילומטר, אתה מבין... זהו, זה נגמר, ואתה בפרק חדש, אתה באמת לוחם סוף סוף. אתה חושב על כל מה שעברת, לראות את זה בידיים עם כל החברים שלך, זה הכי כיף. אמרו לי חברים, אז אופן הטוב בשבילך, וכמה שנסתם יותר אגב מחבריך. מה זה בשבילך הצוות? חברים לכל החיים, זה אחים, זה משפחה, זה אנשים שאתה 20 שנה אחרי הצבא, אתה מוכן להקריב הכל בשבילם. וזה לא רק חברים טובים ביום יום, זה חברים שברגע האמת, ברגע הקושי, שבאמת קשה לך, הם יהיו שם לצדך, למרות הקושי שגם הם חווים בעצמם. מה הרגע שהפעם לא תשכח מהשירות? צחוקים עם החברים בשיעות, בזמן הפסקה, שאתה פשוט עם החברים שלך אחרי יום קשה. הרבה הרבה מאוד סופים של שבועות שטח, שאתה כל פעם מצליח להתגבר על עצמך, וכל הדרך אתה מקלל ואומר מה אני צריך את החר הזה, ומסביר עצמך למה אתה צריך לפרוש אחרי השבוע הזה. בסוף שאתה גומר אותו, אתה מבין שזה הכל היה שווה את זה. זה רגעים שבאמת אתה מאושר.